תופתעו לשמוע שגם בבית החיים פונוביץ' בבני ברק יש לא מעט קברים של חללי מערכות ישראל. יעקב לוי, השם ייקום דמו, אמיר שלום שבח, יש לנו פה אפילו לוחם שבק. אפשר לראות פה את הסמל של שירות הביטחון הכללי, משה מנחם גולדפרב. הוא היה יליד בני ברק, גדל בבני ברק, למד בישיבה, התגייס לחיל המודיעין ונפל בשומרון בעת מילוי תפקידו. גם הוא נקבר כאן בבית העלמין פונוביץ'.